זה קל. יש לי כאן חפיסת קלפים רגילה, בסדר? אני רוצה שתבחר קלף איזה שאתה רוצה. תראה אותו למצלמה. יש? שים אותו איפה שאתה רוצה. אתה יכול לערב את הקלפים גם קצת. מעולה. עכשיו אני אנסה למצוא את הקלף שלך בצורה מאוד מאוד מיוחדת. תסתכל עליי, בוא לפה קצת. שים לב טוב טוב מה קורה. 3, 4. יש פה קלף. תהפוך אותו, תסתכל שזה הקלף שלך. מעולה.